שלום לכולם, ברוכים הבאים להדרכה לגבי קובץ ניהול ומעקב שעות עבודה שיצרתי. פה בסרטון אני אסביר איך אנחנו משתמשים בקובץ, מה הקובץ יכול לעשות בשבילנו ואיך אנחנו יכולים להתחיל. אז בואו נתחיל. אז בפעם הראשונה שאנחנו פותחים את הקובץ, אנחנו יכולים לראות שיש לנו שני גיליונות עיקריים, יש לנו הגדרות ויש לנו סיכום. אני ממליץ תמיד להתחיל מההגדרות, כיוון ששם אנחנו נגדיר את כל הדברים החשובים, איך אנחנו רוצים שדברים יתנהלו, ומה בסופו של דבר יצא לנו מתוך הקובץ. אז בואו ניגש לשם. פה בקובץ ההגדרות אתם יכולים לראות שיש לנו כמה וכמה דברים למלא, אז בואו נתחיל. בואו נמלא את שם העובד, כיוון שהקובץ הזה מיועד לעובד אחד, ושעות העבודה שלו, אז בואו נכניס את השם שלי. מספר העובד, במידה ויש לנו דבר כזה, אנחנו נכניס, ניתן להכניס את המספר הרנדומלי. ונכניס את השכר השעתי של אותו עובד, בואו נגיד שאני מקבל 42 שקלים לשעה. אנחנו נגדיר את השנה שבה אנחנו נרצה לחשב את השכר בקובץ הנוכחי, זה יהיה שנת 2024. ובתחילת חודש, פה בעצם אנחנו יכולים לבחור את היום בחודש שבו אנחנו מתחילים לחשב את השכר. רוב המקומות מתחילים לחשב את השכר בראשון לחודש, שזה הדבר ההגיוני, אך יש מקומות שמתחילים לחשב מה-20 לחודש או מה-15 לחודש. אנחנו כרגע נעשה את הראשון לחודש, נכניס את המספר 1. עכשיו החלק העיקרי. בטבלה הזאת אנחנו יכולים לראות חלוקה לפי ימים של השבוע, וכל סוגי השעות והשעות הנוספות שקיימים. יכולים להגדיר כמה שעות בכל יום יש לנו בכל אחוז מסוים של שעה. הסבר יותר נכון או יותר פשוט, בואו נגיד שביום א' אני יכול להכניס 8 שעות עבודה, שעות רגילות, שזה בעצם שכר של 100%, כלומר 42 שקלים לשעה. לאחר 8 שעות אני אתחיל לקבל 125%, שפה אני יכול להגיד שלמשל במשך השעתיים הבאות אני אקבל 125%, ולאחר מכן עוד שעתיים נוספות 150%, והשארית יהיה 200%. אנחנו רואים שהשארית, ה-200%, בעצם משלים אותנו ל-24 שעות, וזה רק הדבר ההגיוני לעשות, ובלי שתצטרכו להכניס את המספר הזה בעצמכם. אז בואו נמלא רגע את עבור כל הימים. בואו נגיד שבכל ימי החול אני מקבל את אותם תנאים. וביום שישי אני אעבוד 5 שעות, לאחר מכן שעתיים ועוד שעתיים, וביום שבת אני לא אקבל בכלל את ה-42 שקלים לשעה, כיוון שאם אני אעבוד בשבת אני אקבל למשל 200%, אז אני יכול פשוט להגדיר את זה כאפס, וכל השעות שלי יהיו תחת 200%. כמובן שאני יכול להגדיר מהו נחשב יום חול ומה נחשב יום חופש. אם אני אשנה את זה פה, בואו נגיד שלמשל יום שלישי לצורך הדוגמה יהיה גם יום חופש, ואני אראה לכם בהמשך איפה אנחנו רואים את זה משפיע. עכשיו יש לנו את החלק של ההפסקה. ההפסקה בעצם אני יכול להגדיר כמה זמן הפסקה ביום מגיע לעובד, למשל שעה ביום, בואו נגדיר את זה ככה, ואני יכול להחליט האם אני מחשב את זה או שאני לא מחשב את זה בתוך השכר. מה זה אומר? זה אומר שאם אני מגדיר כאן לא מחושב, אני בעצם אומר את השעה הזאת אני מכניס לו לתוך השכר, כלומר הוא יקבל שכר עבור השעת הפסקה הזאת. אם אני רוצה לא להחשיב אותו, לא להכניס את השעה הפסקה לתוך השכר, אני בוחר מחושב, וככה השעה הזאת לא תיכלל בשעות עבודה של העובד. כלומר אם העובד עבד בסך הכל 10 שעות ביום, שמתוכם מוגדר לו שעה הפסקה, השעה ההפסקה תרד לו מהסך הכל של שעות העבודה באותו יום, כלומר במקום 10 שעות יחשב לו 9 שעות. נשאיר את זה כרגע מחושב. יפה, עכשיו אחרי שסיימנו לעבור על כל ההגדרות, אנחנו יכולים לגשת לסיכום. עכשיו שאנחנו נמצאים בגיליון הסיכום, אנחנו יכולים לראות פה כמה וכמה דברים. אנחנו קודם כל יכולים לראות את החלוקה
לפי חודשים ולפי סוגי שעות עבודה, שעות של 100% או 125% וכו', סך הכל שעות העבודה והשכר עבור אותו חודש, והשורה העליונה היא סיכום של כל השנה. שימו לב שהסיכום 2024 בעצם לוקח את השנה שהגדרנו בהגדרות. אם היינו מכניסים 2025, אנחנו רואים פה 2025, אפשר לנסות את זה. נלך להגדרות ונשנה את זה ל-2025 ונחזור לסיכום, ואנחנו נראה שעכשיו זה 2025. בואו נשאר כרגע על 2025. בנוסף, אנחנו יכולים לראות בו מה השכר השעתי הממוצע. כלומר, אני יודע שהעובד מקבל 42 שקלים לשעה, כמו שהגדרנו, אבל בגלל שהוא עובד גם שעות נוספות לפעמים, השכר השעתי הממוצע כנראה יהיה גבוה יותר מ-42 שקלים לשעה, ולכן פה אני יכול לראות בדיוק מה השכר הממוצע באופן שנתי. בנוסף, אני יכול לראות כאן מה אחוז השעות הנוספות בכללי, כלומר, מה אחוז השעות נוספות מתוך סך השעות שלו בעבודה, וככה אני יכול לראות כמה שעות נוספות העובד הזה עבד. כאן יהיו לי שני גרפים. הגרף התחתון יהיה גרף שיראה לנו את החלוקה לפי סוגי שעות ואת השכר, ויהיה לנו כאן חלוקה של שעות עבודה לפי כמות ואחוזים. כאשר נתחיל למלא קצת פרטים בפנים, אנחנו נתחיל לראות איך הדברים האלה נראים, ויהיה הרבה יותר קל להסביר. דבר אחרון זה שעבור כל חודש יש לנו כאן לינק לגיליון הרלוונטי עבור אותו חודש, כך שאנחנו תמיד נוכל לחזור לסיכום וללכת לאיזה גיליון שאנחנו רוצים, מבלי לחפש פה למטה, למרות שזה תמיד אפשר. אז בואו נתחיל ונמלא קצת מידע כדי שנוכל לראות איך הדברים נראים. אז ככה נראה גיליון של חודש, במקרה הזה ינואר, ואנחנו יכולים לראות כאן שכמובן כתוב ינואר 2025, כמו שהגדרנו בהגדרות, והתאריכים הם רלוונטיים עבור אותה שנה. כלומר, חודש ינואר של 2025 הוא אכן מתחיל ביום רביעי ונגמר ביום שישי, ואתם תוכלו לבדוק את זה בעצמכם. לפני שנתחיל למלא, נעבור על הדברים שאנחנו רואים. אז קודם כל אתם רואים שהכותרות בטבלה הם רובם בצבע ירוק בהיר, ויש לנו שתי עמודות שהן בצבע ירוק כהה. זה אומר שאנחנו ממלאים פרטים אך ורק בעמודות שהן בצבע ירוק כהה, וכל שאר העמודות הן מחושבות באופן אוטומטי. כלומר, אם אני אתחיל ואני אכניס שעה, למשל 8 עד 5, אני אראה שהכל מתחשב לי פה לבד, כלומר אני רואה שסך הכל שעות עבודה שלי הם 8, השעות עבודה של 100% הם גם 8 והשאר הם 0, השכר של 100%, וכמובן סך הכל השכר, אני אראה אותו בעמודה האחרונה. למה יש לנו כאן 8 והשאר 0? זה בגלל שבהגדרות הגדרנו ש100% שעות עבודה של 100% יקבלו ה8 שעות הראשונות. במידה ואני למשל אגדיל את מספר השעות, למשל נתחיל ב7 ולא ב8, אנחנו נראה שאני מקבל את השעה הנוספת על ה125%, והשכר יחושב בהתאם. דבר נוסף, לפני שנתחיל למלא פה עוד קצת נתונים, אנחנו נראה למעלה את הסיכום של השכר החודשי, אנחנו נראה את הסך הכל שעות עבודה עבור אותו החודש, והסך הכל שעות נוספות שאנחנו רואים כאן שזה שעה אחת נוספת שמהווה 11% מסך השעות העבודה. יש כאן הערה שהיא מאוד מאוד חשובה. ההערה הזאת אומרת שאנחנו צריכים למלא את הנתונים, כאשר אנחנו ממלאים נתונים של השעות העבודה, למלא את זה בפורמט אחיד של שני מספרים, נקודתיים, שני מספרים. למשל אנחנו נתחיל למלא קצת, אנחנו ננסה לעבוד מ-7:30 ועד 4:45, ואנחנו נראה את כל הדברים הקטנים בהתאם. כמו כן, אתם יכולים לראות שהיום שישי ושבת ויום שלישי מסומנים לנו בצבע אחר משאר הימים, וזה מכיוון שהגדרנו אותם כימי חופש. אם אנחנו נחזור להגדרות, אנחנו נוכל לראות שיום שלישי מחושב כיום חופש, וככה גם יום שישי ושבת. אם אני אחזיר חזרה את יום שלישי ליום חול, אני אוכל לחזור לינואר ואני אראה שיום שלישי כבר לא מסומן יותר,
ולכן לא נחשב יום חופש. עכשיו אני קצת יריץ קדימה ואני אמלא קצת פרטים כדי שנוכל לראות איך הדברים נראים כשיש לנו קצת יותר מידע. אז אחרי שמילאנו קצת פרטים אנחנו יכולים לראות איך הדברים נראים עם מידע. כמו שאתם רואים הכנסתי פה קצת נתונים ואנחנו יכולים לראות עכשיו את השכר החודשי שעומד כרגע על 5,200 שקלים, סך הכל שעות עבודה של 116 שעות עבודה, מתוכם 10 שעות נוספות שהן מהוות 9% מסך השעות. אנחנו יכולים לגשת לפברואר ולראות עוד קצת נתונים, לראות שהם טיפה שונים לגבי מרץ אותו הסיפור, ובואו ניגש לסיכום ונראה איך הדברים נראים. אז בסיכום אנחנו יכולים לראות על ינואר, אנחנו יכולים לראות את הפרטים שלו, אותו דבר לגבי פברואר ומרץ בטבלה המרכזת. אנחנו יכולים לראות שהשכר השעתי הממוצע הוא 46 שקלים ו-66 אגורות, כלומר יותר מ-42 שקלים, כי העובד שלנו עשה שעות נוספות, ואחוז השעות נוספות שלו הוא 16% בסך הכל. אנחנו יכולים לראות כאן את החלוקה בעוגה של סוגי שעות העבודה. אנחנו כמובן יכולים לראות ששעות העבודה של 100% עומדות על 84%, שזה בעצם המשלים של 16% שאנחנו רואים כאן, ופה אנחנו יכולים לראות את החלוקה של ה-125, 150 ו-200% לפי הכמות והאחוזים שלהם. פה למטה אנחנו יכולים לראות אותו דבר אבל בחלוקה לחודשים, ואנחנו יכולים לראות גם את המגמה של השכר עבור כל חודש. הקו הירוק מהווה לנו את המגמה של השכר, אנחנו רואים שהוא מתחיל ב-5,200 שקלים, הוא עולה ל-5,900 ויש לו ירידה טיפה ל-5,600, אבל אנחנו רואים בסך הכל שהשכר הוא במגמת עלייה, שזה דבר חיובי לראות. זה בגדול הקובץ, הוא די פשוט להבנה, הוא די פשוט לתפעול. אנחנו עובדים על ההגדרות, אחרי שהגדרנו את כל ההגדרות, אנחנו יכולים לגשת לכל אחד מגיליונות החודשים ולמלא את זמן התחלה וזמן סיום עבור כל יום בחודש. מאוד אינטואיטיבי, אנחנו לא צריכים להגדיר תאריכים, אנחנו לא צריכים לעשות חישובים, אנחנו רק צריכים להכניס את השעות ולהגדיר את ההגדרות לפני שאנחנו מתחילים. אז מעבר קצר לגבי איך אנחנו מתחילים את העבודה, אנחנו מכניסים את כל הפרטים בתוך ההגדרות, אנחנו מחליטים את השנה ואת היום תחילת חישוב השכר בחודש. לאחר מכן אנחנו מכניסים את החלוקה של השעות עבודה בכל יום בשבוע לפי כמה שעות עבודה כל סוג שעות עבודה, כלומר אם זה 100 או 125 או 150% מקבל, וכמובן את עניין ההפסקה. עכשיו רק כדי להראות עוד פעם את עניין ההפסקה, נחזור לאחד הגיליונות ואנחנו נראה שכרגע אנחנו רואים שאנחנו עבדנו למשל 9 שעות ביום בראשון לראשון 2025, אבל אנחנו רואים שעבדנו מ-7 עד 5, שזה 10 שעות. מכיוון שהורדנו את השעה הפסקה, אנחנו בעצם מחשבים 9 שעות. ועל כן לוקחים בחשבון את כל שאר החישובים האחרים. אם אנחנו נלך להגדרות ואנחנו נוריד את החישוב הזה, אנחנו נראה שעכשיו אנחנו עבדנו 10 שעות ולא 9, וכמו כן כל החישובים יהיו בהתאם. כמו כן, השכר גם יהיה יותר גבוה. זה בגדול לקובץ. אני אשמח לשמוע פידבקים שלכם, אשמח לשמוע אם יש לכם הצעות לייעול או לשיפור. הקובץ יהיה זמין בקישורים שאני מצרף לסרטון למטה. אתם מוזמנים להגיב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. תודה רבה.